אנחנו חברים כאן אורי, בפרק חדש, ואנחנו בחלק 2, לא בדיוק חלק 2, צריך להיות חלק 2 של ממתקים מסולבים. ממתקים מסולבים. נכון, להחטיף הדבר קטעים בעולם. אז אנחנו היום נעשה... אני רוצה לנגוח פה. טאפוציס עם שוקולד. גלעד לא איתם את זה כי הוא שונא שוקולד. לא, אני איתם דווקא. לא, אין יותר. מה, אני יותר כפרה. בסדר. אני לא טועם שום דבר שקשור לשוקולד. המרכב לא. קשור לשוקולד. אני מודע. המרכב. זה אחלה, זה אחלה, זה אחלה. המרכב פחות. אבל תן לי גם טאפוצ'יפס. עכשיו טועמים גומי ו-M&M. יאללה, גם אני. אני אדום. אני ירוק. הנה, יש לך אדום. אתם מוכנים? 3, 2. נראה? אומייגאד. לא נתנו ציון שקודם. וואו. אולה. לא. טוב. משולב. טוב, בסדר. יא. ציונים. טוב. לקודם. יש שוקולד עם הטאפוסיס, אני נותן 8. 8 וחצי. ולעכשיו אני נותן 3. 100. באמת, אהבת זה את זה? 10. זה עם M&M. זה מטורף. 6. עכשיו אנחנו ניתן עוד משהו. M&M's עם שוקולד. דובי עם שוקולד. רוצים לראות לי את הבולבול? רגע, די. לא. רגע, את לא משתתף בסרטון, די. טוב, סליחה כפרות. סליחה לכל הילדים. נראה לי יהיה מגעיל. יאללה, גמרנו את הסרטון, יאללה ביי סתם. זה אחלה. לא יודע, תגידו לו אם גמרנו. אוהבים להתעלל באורי? תיכנסו לקישור שלמטה. 9. חברים, זה היה מגעיל. 9. אני לא להגיד שזה לא הכי טוב. 9. כל הדברים האלה. אני מקווה שנהנתם. רוצים להרביץ